שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים, וכמדי שבוע אנחנו עוסקים כאן בסוגיות מאוד מעניינות, מרתקות. שבוע שעבר לצערנו, לשמחתנו, זה היה שמחה. סוף סוף היה חנוכה, אז ביטלנו את השיעור, אבל שבוע הבא זה ודאי לצערנו, נאלץ לבטל את השיעור כיוון שזה י' בטבת. ושיעור במוסיוף יתקיים כרגיל, ובמעלה אדומים גם זה יתקיים כרגיל, אבל שיעור כאן בדיוק מסתיים בצאת הצום, ואני לא רוצה לראות אתכם אוכלים באמצע השיעור, ולכן אנחנו נוותר לשיעור בשבוע הבא, והשיעור הבא כאן יתקיים בעוד שבועיים. סוגיה שאנחנו רוצים לעסוק בה היום מרתקת מאוד, פולמוס ידוע על צורה של לוחות הברית. אני הבטחתי לכם כבר סדרה של שיעורים על הרוגי מלכות, ואני חושב שזה הולך להיות משהו מאוד מעניין ומרתק, אבל אני נותן לזה להתבשל עוד קצת על אש קטנה, על פטיליה, זה יוצא בשר רך וטוב, ולכן אנחנו נדחה את זה קצת לעוד שבועיים. אבל בינתיים היום אנחנו רוצים לדבר קצת על לוחות הברית, רבותיי. הצורה של הלוחות, איזה צורה היה להם? אני חושב שזה אחד הפולמוסים המרתקים ביותר כדי לדעת אמיתה של תורה. בית כנסת בברוקלין התחילו לבנות את הבית כנסת, וועד בית הכנסת התיישבו וחשבו מה הם רוצים, איזה אלמנטים הם רוצים להכניס את הבית הכנסת. והגיעו נמנו וגם אמרו שהם רוצים מעל ארון הקודש שיהיה להם גילוף של לוחות הברית. כולם הסכימו פה אחד, קונצנזיוס, כולם, זה באמת נדיר שכולם מסכימים לדבר אחד, אבל הם התקשרו ושאלו אותי, איך היה הלוחות הברית? מה להגיד לאומן? האם לעשות את זה מרובע, או לעשות את זה עם שתי חצאי עיגול מלמעלה? איך היו צורות הברית נראות? האמת שזה לא נפקא מינה רק לעניין גילוף הלוחות בבית הכנסת. זה גם לעניין מצבות להבדיל. הרבה פעמים אתה הולך לבתי קברות, בפרט בחוץ לארץ. אני ראיתי את זה גם בארץ, אבל בפרט בחוץ לארץ, שהם עושים את המצבה בצורת לוחות הברית, והם עושים את זה עם שתי חצאי עיגול מלמעלה. האם זה נכון החצאי עיגול, או שמה זה היה מרובע לחלוטין? גם תמונות, פיסות אומנות, אתה רואה את לוחות הברית, זה עבר כסממן, כחוט השני, את כל פיסות האומנות היידישקייט, ועושים לוחות ברית עגולות מלמעלה. האם זה נכון או שמה נכון לעשות אותם מרובעים? הנה יש לנו כבר כמה נפקא מינות הלכתיות בסוגיה, ולדעת אמיתה של תורה. כל אחד צריך לדעת באמת מה היה, ובהמשך נראה עוד כמה נפקא מינות. רבותיי, אז זה ההתחלה, וחצי שני של השיעור, שאני ממש בתפילה ותקווה שאנחנו נספיק את החצי השני, שהוא מרתק הרבה יותר מהחצי הראשון, בכל סוגיית עשרת הדיברות. אז רבותיי, שימו חגורות, welcome aboard, שוב שמחים להריח אתכם בטיסה שלנו, 778, והפעם ניקח אתכם לכמה מחוזות מרתקות. ה-first destination יהיה כמובן בבא בתרא, בדף י' עמוד א', הגמרא אומרת שמה, מדברת על לוחות הברית שהיו בתוך ארון הקודש. משה רבנו, הרי כמובן שבתוך ארון הקודש היה לוחות ושברי לוחות. חטא עמוד ב' מסכת ברכות. הגמרא אומרת שמה שמשה רבנו כמובן שבר את הלוחות, וגם השברים של הלוחות הוא הכניס אותם בתוך ארון הברית, אבל גם את הלוחות השניות משה רבנו הכניס בתוך ארון הברית. והגמרא שואלת מה היה בתוך הארון, איך היה מסודר בתוך ארון הברית כל מה שהיה בתוך הארון, כי היה שם צנצנת המן, היה שם מגירה עם צנצנת המן, היה בתוך הארון הזה כמובן גם ספר תורה בצד הארון, והגמרא מפלפלת שם את הלוקיישן של כל אלמנט ואלמנט בתוך הארון, איך זה היה. הגמרא אומרת, ואני מקצר לגמרי את הגמרא, הלוחות תורכן שישה טפחים ורוחבן שישה ועוביין שלושה. זה היה גודל לוחות הברית, אז בואו נתחיל עם הגודל שלהם. שישה על שישה בעובי שלושה. אז שישה טפחים, כמה זה טפח? יש מי שאומר ארבע אצבעות, יש מי שאומר ארבע אצבעות של הבוהן, ויש מי שאומר ארבע אצבעות של הזרת. נו, זה לא כל כך עוזר לנו. בסנטימטר כמה? נחלקו החזון איש והגאון רב חיים נאה, שדרך אגב הייתי בלונדון והנכד שלו קידם את פניי וישב איתי איזה שעה והסביר לי כל מיני חדשות שמצאו על הסבא הגדול שלהם, כמובן בענייני העמידות שלו, כל מיני דברים מרתקים. בהזדמנות אולי נדבר על הפגישה המעניינת עם הנכד של הגאון רב חיים נאה. הגאון רב חיים נאה כמובן שהוא מקל הרבה יותר מהחזון איש, והחזון איש כדרכו בקודש תמיד מחמיר. הגרח נאה כותב שטפח זה 8 סנטימטר, והגאון חזון איש כותב שטפח זה 9.6 סנטימטר. אז עכשיו אתה מכפיל ב6 טפחים. אז אם זה לפי הגרח נאה, 8 כפול 6, כמה זה יצא לנו?
48 סנטימטר, ולפי החזון איש, 9.6 כפול 6 טפחים, כמה יצא לנו? 56.6, תגיד 50, בוא נעשה באמצע, מה זה? חצי מטר. זה הגודל של הלוחות הברית, תמיד דמיינתי את זה משהו הרבה יותר ענק וגדול וגורטסקי, ואתה רואה שזה בסך הכל חצי מטר על חצי מטר בעובי 3 טפחים. אז אם ניקח לפי החזון איש, כמה זה עובי של 3 טפחים? 28.8 סנטימטר, זה העובי. כמובן הכל היה מסנפיריון, סנפיריון הגברה אומרת זה אבן, גם כותב את זה הזוהר בכמה מקומות, הלוחות פסולחה, לוחות אבן, הלוחות אבן היו מאבן יקרה, יהלום. ומכאן הגמרא אומרת שמשה רבנו התעשר. איך הוא נהיה עשיר? איך הוא נהיה עשיר? הגמרא מביאה מחלוקת. פסול לך פסולתם שלך, פסולת של הלוחות, הוא גילף את זה, ונעשה נס באוהל של משה רבנו, התגלה מחצב של אבנים טובות. פתאום משה רבנו בא לתקוע את האוהל שלו, והוא בא לשים את המיטה שלו שם, אני אומר, את השק שינה שלו, ופתאום נפתח בור באדמה, והוא נכנס בתוך הבור, והוא מצא שם המחצף של אבנים, ומשם אמר לו הקדוש ברוך הוא, תגלף את לוחות הברית, והוא לקח, אתה יודע מה זה, איזה גודל זה? זה יש לך חצי מטר על חצי מטר, בעובי 30 סנטימטר של יהלום, ומזה משה רבנו התעשר, פסול לך פסולתם שלך, הנה עמי ממה משה רבנו התעשר, מצא אבנים טובות, מצא יהלומים, מצא זהב במדבר, אז תכריז, למה אתה לוקח את זה לכיס שלך? תכריז, מישהו איבד. אז בוודאי שהוא לא היה צריך להכריז, כי כל עבודה שעבודה ממנו ומכל העולם, כף בית עמוד בית ממסכת בבא מציעה, הגמרא אומרת, כן תעשה לסמלתו, וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תועבד ממנו. יצאה זאת שעבודה ממנו ומכל העולם, שהיא של המוצא אף על פי שיש עליה סימנים. זאת אומרת, אם אתה הולך לים וסוחה, ובאמצע מצאת השעון, באמצע השחייה, ועל השעון חרוט מספר טלפון, אתה לא צריך להתקשר לבעלים, אתה יכול לקחת את השעון לעצמך. למה? זה נקרא זהותו של ים. זה שלך כבר. מקום שאתה הולך ביער, אתה הולך במדבר ואתה מוצא אבדות, יש עליהם סימנים, לא צריך להחזיר אותם. כיוון שהיא עבודה ממנו ומכל העולם. משה רבנו מצא אוצר, לקח את זה לעצמו, הנה עמי מפסולת של לוחות. טוב, אומרת הגמרא, הלוחות אורכן 6, רוחבן 6, עוביין 3, מונחות כנגד אורכו של ארון. אז כל המלוחות, ומפשטות הסוגיה עולה שמה, שלא היה מקום. זאת אומרת, שמו את הלוחות, ממש תפסו אותם על הקצה, והורידו אותם ישר, למה זה היה בדיוק במידות של ארון הברית. אז הורידו אותם. לפי זה, לוחות הברית, מה הם היו, מרובעות או עגולות? בפשט מרובעות, כי הגמרא אומרת לא היה שום מקום אחר, אתה רואה שתפסו אותם ככה על האג' על הקצה והכניסו אותם ככה, אבל אולי זה לא בהכרח, כי יכול להיות שהם היו עגולות ותפסו אותם על הקצה והכניסו אותם ככה, והם היו במקסימום, מה שאומרת הגמרא שהם מילאו את כל הארון, זה מהנקודה של הקשת באהבה אמינה עד הנקודה האחרונה, אז זה לא בהכרח שהם היו מרובעות מהגמרא הזאת, נכון? נכון? יופי. אז פתחתי רבנו בחיי פרשת כי תישא, אני קורא את הלשון שלו. דע כי הלוחות היו מרובעות, 6 טפחים באורך, 6 טפחים ברוחב, וכן דרשו רזל בבבא בתרא, והלוחות אורכם 6 ורוחבם 6 ועוביים 3. והוא מבין בפשטות שהלוחות היו מרובעות לגמרי. הוא לא מזכיר חצאי עיגול. אין חצאי עיגול, והוא לא דחק כמו שאנחנו דחינו את הגמרא בבבא בתרא. גם מהזוהר נראה יותר שהלוחות היו מרובעות, ולא היה להם שום עיגולים מלמעלה. זוהר יתרו בדף פי ד' עמוד א', אני מקריא. תנא, למדנו, כתיב והלוחות מעשה אלוהים אמה, אמר רבי יהודה, והלוחות כתיב חסר, בלי וב. חד, לומר לך שהם היו? תרי אבו מתחזיין כחד, היו שתיים שנראים כמו אחד. אם זה שתיים שנראים כמו אחד, זה שתי עיגולים או מרובע? פשטות של הזוהר, שתי עיגולים או מרובע? פשוט מרובע, כי זה שתיים שנראים כמו אחד. אז בעלי המוסר התחילו לתת פה כל מיני פרפראות ומתוקים בתשובה שכתבתי שיעות מרכבות ארגמן, כמובן חלק י' באורחיים, ושם פלפלתי בכל הסוגיה, והבאתי שם כל מיני פלפולים, למה לרמוז לך שזה בן אדם למקום, וזה דיברות של בן אדם לחברו, ולומר לך שהכל קשור בקשר אחד, אתה לא יכול להיות בן אדם בלי להיות בן תורה, ואתה לא יכול להיות בן תורה בלי להיות בן אדם, ובית ראשון נחרב על מה?
על גילוי עריות שפיכות דמים, עבודה זרה שזה בן אדם לחברו, ובן אדם למקום גם, והבית שני על שנאת חינם, זה בן אדם לחברו, לומר לך ששתם, עשו רמזים ופלפולים, למה הם טרה דהתחזיין כאחד, למה זה נראה כאחד, אבל אתה רואה מכאן שהלוחות בפשטות לשון הזוהר, אתם רואים שאתם הבנתם את זה לבד, וכל המפרשים הבינו כמותכם, שהלוחות היו מרובעות ולא עגולות, ניכר שהיו שתיים, כך כתב הרשבץ. הרשבץ נולד באי מריוקה, איפה זה מריוקה? מריוקה. מריוקה? מיוקה, טוב לא הייתי שם עדיין, צריך לבקר. מיוקה שבספרד בשנת 1361, אז לפני כמה זמן הוא חי? 660 שנה בערך, 660 שנה. אם אנחנו קוראים אותו רבותינו הראשונים, סימן שהוא מאחרוני הראשונים. אז הרשבץ היה מאחרוני הראשונים, כמו כל גדולי ספרד, הוא היה רופא כמובן. לא יודע למה הספרדים מאוד אוהבים להיות רופאים, הרמב״ם, הרמב״ן, הריבש, כולם היו רופאים. ובעקבות האנטישמיות שהיה שם בספרד, הוא ברח לצפון אפריקה והגיע לאלג'יר. מי היה הרב של אלג'יר, מישהו יודע? הראש, הנמבר, המסמר של כל אלג'יר באותה תקופה, כמובן הריבש. ושם נפטר הריבש ועלה להיות במקומו התשבץ, והוא עלה להיות הרשבץ, זה אותו אחד, והוא עלה להיות הראש הדין, ראש הבית דין הראשי של כל צפון אפריקה. יש לו ספר נקרא מגן אבות, פחות מפורסם מאשר השו"ת שלו, שו"ת הרשבץ, מגן אבות על פרקי אבות, פרקי משנה ו'. פתחתי היום וראיתי שהוא כתב כמה פרטים על לוחות הברית. שם המשנה אומרת בלוחות והמתה, מה נברא בבין השמשות. ושם הוא כותב, ממדרש חזית אמרו שהיו של סנט פריון, היו מעשי ניסים, היו נגללים, זאת אומרת זה היה אבן שהייתה עומדת בנס שאפשר היה לגלגל אותה כמו פוסטר. זה היה האבן. זה לא הגיוני אם זה אבן, איך אתה יכול לגלגל אותה, אבל זה היה המעשה נס של האבן, שהיו מגללים, וחצובים מגלגל חמה, אורכן שישה טפחים, והיו כאבן אחת ארוכה, כרוחבה, כרומה, מה זה רום? גובה. אז הגובה והרוחב אותו דבר, ונחלקה לשתיים. הוא לא מזכיר עגולים, ומשמע בפשטות זה היה מרובע. מה שמעניין זה הברטנורה שם על אותה משנה, שהוא כותב ככה, כאבן אחת ארוכה ורוחבה ועובייה ואורכה שווים. וזה אני לא ידעתי מאיפה הוא מביא. מלא אורך ורוחב, אבל עובי? במשנה נזכר שהם היו שלושה. לשיטת הברטנורה זה היה קובייה, צורה של קובייה. וזה אנחנו לא מוצאים דבר כזה בחזל. אולי הוא טעה, אולי, אני לא יודע, ואז פתחתי מפרשים אחרים, פתחתי אולי הגאות, אף אחד לא העיר עליו. אבל אתה לא יכול להגיד שאורכה, רוחבה, עובייה היו שווים. כי העובי לא היה שווה בכלל, זה היה שלוש וזה היה שש. לא יודע מה הוא כתב. חצי, אז זה הכל שווה. חצי הזה שלוש ושלוש ושלוש, וזה שלוש שלוש שלוש. אם אתה אומר שזה שלוש, אבל זה לא בטוח. על כל פנים נראה יותר כמו מדברי הגמרא ופשטות רבותיי, פשטות הגמרא והזוהר וראשונים שהזכרתי שהלוחות היו מרובעים, ולא נזכר בכלל עיגולים וראשי עיגולים, לא יודע מאיפה לקחו את זה בינתיים. והאורח הבא שלנו רבותיי זה רבי בצלאל אשכנזי. רבי בצלאל אשכנזי לא היה אשכנזי. לא יודע, לא יודע, יש הרבה ספרדים שהמשפחה שלהם אשכנזי והם בכלל ספרדים. ואני לא יודע אם יש אשכנזים שיש להם משפחת אשכנזי. יש דבר כזה? לא יודע, לא יודע. מה שבטוח שאשכנזי לא יהיה משפחת ספרדי. זה ודאי לא. נולד בשנת 1520, לפני כמה שנים? 1520? לא, כמה? 500 שנה בערך, פחות. 500 שנה. והוא נפטר ב-1594 בארץ ישראל, הוא היה בן 74 בפטירתו, הוא למד במצרים אצל הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה שהיה גדול רבני מצרים באותה תקופה, היה עשיר גדול, היה לו ספרייה גדולה, היה גבאי צדקה הרדב"ז, והייתה לו ישיבה בקהיר, במצרים בקהיר, היה לו ישיבה של מצטיינים. הוא קיבל רק מי שעבר את המבחנים שלו, אז בר כוכבא היה צריך לקבל את מי שעבר את המבחנים שלו לסיירת שלו. אז אלה שהיו קורטים לעצמם את הבוהן, או שרצים עם הסוס דוארים ועוקרים את הדקל, היה לו מבחנים כאלה רק בגמרות.
לרבי בצלאל אשכנזי, והיה שואל אותם כמה פעמים כתוב המילה הזאת בגמרא, כמה פעמים מובא המילה היא בגמרא, כל מיני כמה פעמים יש מחלוקת אביי ורבא, כמה נפסקה פעמים הלכה כמו רבי עקיבא, רק המצטיינים היו אצל רבי בצלאל אשכנזי, היה מאוד קשה להתקבל לישיבה שלו, אחד התלמידים המצטיינים שלו קראו לו יצחק, זה היה אחד התלמידים המצטיינים אצלו שמה, יצחק היה מבקש. אז אם אתם זוכרים את הסיפור המפורסם, אני לא אחזור עליו כי ממש אין לי זמן, על המבקש שסיפרתי בכמה בשיעורים במוסיוף, שבסוף אותו מבקש הפך להיות הגאון הרב שך, כשאתה רואה אדם שמתגעגע להקדוש ברוך הוא, זה יותר יקר אצלנו מאשר גאון בתורה. כי אם הוא מתגעגע להשם ואוהב את השם ונחשף אל השם, בסוף הוא יהיה גאון בתורה. אבל מי שהוא גאון בתורה, זה לא אומר שבסוף הוא יהיה עבד השם. יכול להיות אסף גם היה תלמיד חכם, גם היה יודע דפים עמודים באות ראשונים אחרונים בעיון בבקיאות הלכה, אגדה, היה סיני ועוקר הרים סב הרשע, והיה צד את אבא שלו בפה, ולא הייתה לו עירת שמיים, והוא לא יקום בתחיית המתים. אבל אתה רואה שאותו יצחק הזה, אחד מהתלמידים של הרב בצלאל אשכנזי, קראו אותו יצחק, יצחק היה מבקש, לימים אותו יצחק גדל והפך להיות רבנו הארי. זה היה יצחק לוריה אשכנזי כמובן, אחרי שהרדב"ז עלה לארץ, היה הרב בצלאל נגיד של מצרים, בסוף הוא עלה לירושלים ונפטר כאן. שיטה מקובצת, זה הספר הכי מפורסם של הרב בצלאל אשכנזי, רבו של רבנו הארי. שיטה מקובצת על מסכת נדרים, דף ל"ח עמוד א', הגמרא אומרת שם, אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, על מי שכינה תשרה? צריך ארבעה קריטריונים. גיבור, חכם, עשיר, ענב. וכולם במשה. אז הגמרא מתחילה לשאול כל אחד ואחד מאיפה אתה לומד את זה שהיה למשה רבנו. אז אנחנו צריכים רק את הקריטריון הראשון. גיבור מינן לן, אז הגמרא אומרת מה שאומרת, ומוסיף על זה רבי בצלאל אשכנזי, ודאי משה היה גיבור שהרי לוחות היו אורכן שישה, רוחבן שישה, עוביין שלושה, היו מרובעות, זה הלשון שלו, זה לא אני, והיו מרובעות ממש. מה זה מרובעות ממש? לגמרי. וזו הייתה גבורתו ששיבר דבר מרובה בידיו. קודם כל זה פלא מה שהוא כותב פה. הוא רוצה לומר, לקחת צורה של כוכב שיש לה, קצוות, קל לשבור. תפוס כאן, תפוס כאן, אתה שובר את זה. למה? כי יש לה קצוות, אז זה הרבה יותר קל. אבל דבר שהוא מרובה, תלך תשבור אותו, זה הרבה יותר קשה. הוא מבין שמה שכתוב, השברם לעיניכם, לא שהוא זרק את זה, מה שראיתם בסרט. אני רואה, תכף נביא לכם איזה ראייה מהסרט. זה לא מה שראיתם בסרט ובזה, וכמובן שהפן צריך להיות עליו, והזה, לא, זה לא היה זה. הוא כותב שמשה רבנו שבר אותם בידיים שלו. והשברם לעיניכם. והשליחם תחת הער מהנחל היורד וכו'. אבל אתה רואה שהוא שבר את זה בידיים שלו. זה מה שכותב רבי בצלאל אשכנזי. ואם הוא שבר את זה בידיים שלו, זה הגבורה שלו שהצליח לשבור דבר מרובה ממש. ככה הוא כותב. משמע בפשטות שהלוחות היו מרובעות. ועכשיו, אני לא ילאה אתכם בכל הלשונות, אבל עוד פעם, חקרתי את הסוגיה כמעט בכל המקומות, מה זה כמעט? כל המקומות שחיפשתי, כולם כתבו לוחות מרובעות. אם זה בפסקי תוספות, ואם זה בעץ יוסף, ואם זה בבית אלוקים, כולם כתבו שהלוחות מרובעות, מרובעות, מרובעות ממש. ואף אחד לא הזכיר חצאי עיגולים מלמעלה. אין דבר כזה. לקט קמח החדש, סימן א', סעיף קטן ממתת, ראיתי שהוא הביא שבעירו אמסטרדם, איפה זה אמסטרדם? הולנד, באמסטרדם קיים בית כנסת ישן למעלה מ-300 שנה שלא שינו בו כלום מאז יום היווסדו של הבית כנסת ולא הכניסו לשם אור אלקטרי. זה מה שהוא כותב, כמובן הכוונה לחשמל, אז איך הם מאירים את הבית כנסת? נרות, ככה היה. אם הייתם בבית כנסת באירופה, אז יש להם שנדילריות ענקיות כאלה, מלאות בנרות, והמון שאלות אתה מוצא בראשונים, לגבי ששאבה נחתה על ספר תורה ומחקה איזה אות, האם אפשר לקרוא או אי אפשר לקרוא, מלא שאלות כאלה. מאיפה שאבה? איך שאבה הגיעה לספר תורה? מהנרות, היו נוטפות, לפעמים שאבה. אז הוא כותב, ויש שם שתי לוחות על ארון הקודש, והן מרובעות. אז הוא לא הזכיר את החצי עיגולים. יכול להיות שיבוא הטוען ויטען, בסדר, מרובעות, אבל עם חצי עיגולים מלמעלה. אבל זה דוחק, היה מישהו צריך להזכיר את זה, ובינתיים אתה לא מוצא את זה. אז מאיפה יצא הכימור הזה?
מאיפה יצא לנו שההלוכות היו מקומרות? אז שאלתי איזה תלמיד חכם אחד, אמר לי, הנוצרים המציאו את זה. הנוצרים הביאו את הסוגיה הזאת שההלוכות היו. אבל אני שואל אתכם, הנוצרים, מה קשור עגול לנוצרים? מה? איך, איפה, מה? כל צורה העגולה הזו של הנוצרים? לא יודע, לא נראה לי, לא נראה לי הנוצרים, זה קושייה עצומה. כן, הוא עשה עם קרן בפנים. כן, ההוא, מיכלאנג'לו, מצווה הנינג'ה. הוא עשה את זה ככה עם קרן בפנים. אז יש מי שרצה לומר, וששאלתי תלמיד חכם אחר, ואני כל פעם שאני לא מוצא מקורות, אז אני הולך לשאול בבית מדרש, מה אומרים צורבא דרבנן, מה אומרים תלמידי חכמים? אז אחד אמר לי, נצרות, לא יודע, זה חצי קלאץ'. מה זה קשור לנצרות? מה קשור לנצרות, חצאי עיגולים? לא יודע. אז שאלתי אחד אחר, והוא הביא ראיה יפה, הוא אומר שהלוחות נבראו בששת ימי בראשית. זה לא נברא כשמשה רבנו מצא את זה וחצב את זה. זה כבר, השם ברא את זה והכניס את זה בתוך אותו מחצב. זה היה נברא. מששת ימי בראשית, כך אומרת המשנה במסכת אבות, בפרקי משנה ו', 10 דברים נבראו בערב שבת בין השמשות. ואלו הם, ת-ת-ת-ת-ת והלוחות. אז הלוחות נבראו בערב שבת בין השמשות. ויש ירושלמי, מסכת מעשרות, פרק ה' הלכה ג' תני רבן שמעון בן גמליאל אומר, אין מרובה מששת ימי בראשית. תחפש לי משהו בעולם מרובה. ראיתם כדור הארץ מרובה? לא. ראיתם איזושהי גלקסיה מרובעת? לא. ראיתם פירות מרובעים? אין. איך זה שהכל עגולים? כולם עיגולים. איך לא מצאת מרובה? אז אם זה ככה, כיוון שהגמרא בירושלמי, צריך תפסו, כיוון שהגמרא בירושלמי אומרת שאין מרובה מששת ימי בראשית, והלוחות נבראו עוד מששת ימי בראשית, אז ממילא הלוחות עגולות, והן לא מרובעות. זה הראיה שהוא הביא, נייס? נייס, אבל אם זה נכון, אז הם היו צריכים להיות עגולות כמו גלגל, כמו עגבנייה, כמו כדור הארץ, והם לא היו צריכים להיות מרובעות מכאן ועגולות מלמעלה. כי אם אתה אומר היו עגולות, אז היו עגולות לגמרי, כמו כל מה שהוא עגול. ראית פעם איזה כדור בגלקסיה שיש לו צורה כזאת? לא ראינו כזה, נכון? אלא ראינו רק עיגולים. אז אם אתה רוצה להביא לי ראייה משם, אז משמע שהלוחות היו צריכים להיות עיגולים ממש, ולא כמו שאתה רוצה לומר. וחוץ מזה שאמרתי לו שאת הראייה שלו אפשר לדחות בקש, אז הוא שואל אותי למה? אמרתי לו, תמשיך את הגמרא שמה, הוא פתח את הגמרא והמשיך לקרוא. לא, אמר רבן שמעון בן גמליאל, אלא בבריות, בעלי חיים. אבל אוכלים, תני, מרובה באוכלים ואין מרובה בבריות. זאת אומרת, כן יש דבר כזה מרובה. יש, אני לא זוכר דבר כזה, כן? אבל אני מדבר איתכם מה הגמרא אומרת. אתם מכירים איזה פרי מרובה? ראיתם משהו? כנראה יש, זה הגמרא אומרת שיש. כוכב? כן, כוכב אני מכיר גם. כוכב אני מכיר גם. יש את הכוכב הצהוב הזה. זה מה? מה זה קרמבולה? זה הכוכב הזה? כן. טוב, אבובולה. בכל מקרה, לא יודע, לא יודע, גמרא אומרת שיש דבר כזה, נמצא שבבריות, בבני אדם, בבעלי חיים, בדברים שמהלכים ונושמים ומדברים, אין מרובה. למרות שזה דווקא כן מצינו מרובה, אבל לא משנה. בזה אין מרובה, אבל ב other stuff כן מצינו מרובה. אם זה ככה, הלוחות זה other stuff, אם זה ככה, אז יכול להיות שהמלוחות היו מרובות. נפלה הראיה הזאת, נפלה. אז מאיפה יצא עיגולים? מאיפה יצא עיגולים? אז אני רציתי להביא ראיה מהגמרא פעמיים בשס. ראש השנה בדף כ"ד מנחות כ"ח עמוד ב', הגמרא אומרת שאסור לעשות צורות שהיו בבית המקדש. תניה, לא יעשה אדם בית תבנית היכל, זאת אומרת מישהו רוצה עכשיו לבנות בית כנסת ענק, לקח שטח ענק, בדיוק אחד לאחד מימדים של בית המקדש. שם הוא רוצה שיהיה בית מדרש, שם אסור לעשות דבר כזה. הצורה של בית המקדש מיוחדת רק לבית מקדש, אף אחד לא יכול לעשות צורה כזאת של שום בית כנסת ושום בית מדרש. לא יעשה אדם תבנית היכל, אקסדרה, תבנית אולם, חצר כנגד עזרה, שולחן כנגד שולחן, מנורה כנגד מנורה. אסור לעשות את אותם העתיקים של מה שמובא בכלים של בית המקדש או בית המקדש, את הצורה שלו. אסור לעשות העתיקים. למדנו גם על הקטורת שמי שעושה אותה חייב קרת. אסור לעשות העתק של הקטורת בדיוק. אז ממילא, אולי צריך לומר שבאמת הלוחות היו מרובעות. וכדי לא לעשות העתק מדויק של לוחות הברית, עשו להם עיגולים מלמעלה כדי לשנות את זה. אבל לא שזה באמת היה ככה, באמת זה היה מרובע, אבל כדי לשנות עשו עיגול. הבנתם? You like it? אני לא.
ואני אגיד לכם למה. קודם כל, בליסט שמופיע שם בגמרא לא אמרו לוחות. ומשמע, זה וזהו. לא תזכרו לוחות. אז מה, תני ושיער. אמר ולא אמר את הכל. מה, צריך להכתיב לך את הכל? טוב, נו, נגיד. אז תני ושיער. בלב הכי משנים. למה מישהו עושה לוחות הברית על הארון קודש בדיוק, הוא אומר לו, תעשה לי לפי הגרח נאה 48 סנטימטר בדיוק עם עובי שלושה, עושים לוחות צורה ככה, צורה קטנה, אני יודע, לא בדיוק עושים את אותם מידות, ואם לא עושים את אותם מידות זה כבר לבד השינוי. ואיפה הראיה? איפה הראיה? רוב הלוחות הברית בכל הארונות, בכל העולם, איך אתה תמצא אותם? ארוך ולמטה קצר. זה לא ריבוע. זה כבר שינוי. שגם אם אתה תחליט לעשות אותם מרובעות מלמעלה, עצם זה שזה לא בדיוק באותם המידות, לא רק שזה לא אותם המידות, לא אותם היחסים אפילו. אתה רואה שזה מרובע, ואתה רואה שזה ארוך ומלבני, ומכאן זה מרובע, זה מספיק כדי לשנות. יש ספר, שתי לוחות הברית, אמסטרדם דפוס ראשון, שנת תנ"ח, ושם הצייר צייר בהקדמה את לוחות הברית מרובע לגמרי. וזה בדיוק מה שהיה במציאות, הם היו מרובעות. אז לכאורה, הנה יש לנו ראיה מהצייר הזה, אבל כל הספרים האלה, רבותיי, אפשר להביא מהם שום ראיות. בפרט כל הדפוסים של אירופה, מי היה מדפיס אותם, את הספרים? גויים. והדפוסים של הגויים שם, מה אתה מביא לי ראיות מהגויים? אני דנתי בעריכות בשו"ת מרכבות תרגמן בחלק ז', ביורה דעה בסימן י"ד, שם הערכתי האם מותר לשים על הקאבר של ספר דמויות. למה פלפלתי בזה? הקדמתי רפואה למכה, כי בספר שלי, מעשה מרכבה, הבאתי שם דמויות של משה ואהרון, וידעתי שיהיו קנאים שיפתחו את הפה, ויגידו, מה אתה עושה? דמויות, אסור לצייר דמות בני אדם. ולכן פתחתי את כל הסוגיה, רציתי לעשות על זה שיעור, ואולי עוד חזון למועד, כי זה מרתק. ואז הבאתי קודם כל את כל הדוגמאות שמצינו באלפי ספרים, אני לא מגזים, בדפוס אירופה, שאתה רואה דמות של ירמיה, ודמות של משה, ודמות של דוד המלך, ודמות, כל הדפוסים באירופה. הדפוסים של מדינות ערב, מה שנקרא, אני יודע מה, בגדד, ואלה, אתה לא מוצא ציורים כאלה. שם לא היו ציירים, היו צבעים, לא היו ציירים. אבל ציירים אתה מוצא באירופה, אבל כל הדמויות האלה אתה לא יכול להביא מהם ראייה. כמו שאיזה בעל תשובה שאל אותי היום, זה אחד חמוד, שאל אותי על מה השיעור היום, אמרתי לו על הצורה של לוחות הברית. הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, אם הם מרובעות או עגולות, הוא אומר לי, ברור שזה עגולות. אמרתי לו, יום, מה אתה אומר? אני מזיע ואתה בשנייה אחת, ככה. חבל לא שאלתי אותך מההתחלה. אז הוא אומר לי, ברור שזה עגולות. אמרתי לו, מה הראיה? הוא אומר לי, מה, לא ראית בסרט? זה היה עגולות. אמרתי לו, איזה, אקסודוס? מה, איזה סרט ראית? או פרינס אוף איג'יפט? Which one? הוא לקח, רואה בסרט, רואה, מביא ראיה מהסרט. גם אם אתה תביא לי ראיה מהדפוס אמסטרדם, תנ"ח של השלה שהוא הביא לוחות כאלה, אי אפשר להביא ראיה מציורים, ולכן הנח לציורים האלה. בכל מקרה, רבותיי, אם באמת, כמו שאנחנו אומרים, שבלאו הכי הלוחות הם לא באותו הגודל ולא באותו היחס, אז לא צריך לעשות לי את העיגולים מלמעלה כדי לשנות. אז ממילא הסברה שלי נפלה, כי לא צריך את זה, כי בלאו הכי אתה לא עושה את אותם גדלים ואותם יחסים. הבנתם? אז חוזרת השאלה עוד הפעם, אז מאיפה יצאו העיגולים האלה? אז קודם כל אפשר להקשות עליי, כי יש גמרא בירושלמי, תענית פרק ד' הלכה ה'. תני, הלוחות אורכן שישה ורוחבן שלושה. מה? מה? זה לא כמו בבא בתרא י"ד שקראתי את הבבלי. מה היה לי בבבלי? שישה על שישה. ומה בירושלמי? שישה על שלושה. אז אולי, תגיד כדי ליישב, הוא דיבר על לוח אחד. ואז זה באמת, זה שישה על שישה. כי מה שהגמרא בבבא בתרא אומרת שישה על שישה, מדברת על שתי לוחות ביחד. ומה שהוא מדבר, הוא מדבר על לוח אחד. לא. לא, זה לא כתוב שם. אז אל תמציא. אלא יש כאן מחלוקת מה גודל הלוחות. אבל על כל פנים, מה שאתה לומד מכאן, מה אתה לומד מכאן, שבאמת, כמו רוב כל הבתי כנסת, הלוחות היו מלבניות, ולא מרובעות כמו בבבא בתרא, ואם הן היו מלבניות, אז אולי כן צריך לעשות את העיגולים מלמעלה, כדי לשנות אותם מהלוחות האמיתיות. הבנתם? יופי, מקווה שהבנתם, אם לא הבנתם, לא נורא. שבת.
שוט משני הלכות, אחרי שחזרתי בי ואמרתי לא יכול להיות שזה הטעם, ראיתי שמישהו כתב, כן, זה הטעם. זה הטעם למה עשו אותם עגולים. למה עשו אותם עגולים? לשנות מהטעם, מהצורה האמיתית של הלוחות. מי כתב את זה? הגאון, ניצול שואה כמובן, רב מנשה קליין, רבה של בורו פארק, ניצול שואה, כל הילדים שלו נכחדו בשואה, למעלה מ10 ילדים ואשתו. ואחר כך הוא חזר, הלך לארצות הברית, היגר לבורו פארק, בניו יורק כמובן, הגיע לשם והקים עולה של תורה, והיו שם צדיקים גדולים סביבו, והוא כתב 17 כרכים, שוט משנה הלכות חלק תתוו, סימן קוף סמך תת, אני קורא. עושים לוחות למעלה עגולים ולא מרובעים. למה? למה עגולים? שאין עושים לוחות דום ידי מקדש. ואיך יעשו לוחות דום ידי מקדש? זאת אומרת, בדיוק מה שאמרנו, למה צריך לעשות לוחות עגולות למעלה? כי זה לא האמיתי. כי זה לא אמיתי עושים את הלוחות עגולות מלמעלה. זה הטעם. כדי לשנות ממה שהיה במקדש. ולכן עושים עגולות מלמעלה, וכאין זה מצינו על המנורה, שעושים תקנים עגולים. ובאמת תקנים היו משולשים ישרים. זוכרים? דיברנו על זה. הם היו משולשים ישרים. אז למה עושים אותם עגולים? כדי לא לעשות מנורה כמו בבית המקדש. אז גם כאן באמת היה מרובע, ועושים עגול מלמעלה כדי לשנות מהצורה האמיתית. נייס. אבל לדידי זו סברה כל כך רחוקה. כל כך רחוקה. בלאו אחי אתה משנה את הגדלים. אתה לא צריך לשנות את הצורה, כי אתה משנה את הגדלים, זה לא אותם יחסים, וגם אם תגיד זה אותם יחסים לפי הירושלמי בתענית, עדיין זה לא אותם גדלים. לכן, הגמרא, עכשיו אני אומר, למה הגמרא לא הביאה את הלוחות ברשימה? כי מי יכול לעשות את זה? והמכתב מכתב אלוהים חרוט על הלוחות. מישהו יכול לעשות דוגמת הלוחות? וזה בדיוק מאותו חומר, ובדיוק באותה כתב, ובדיוק, זה כל כך רחוק, ואתה יודע מה? תעשה הכל. אתה יכול לגרום למם וסמך לעמוד בנס? במסכת מגילה דף ג' מם וסמך בנס היו עומדים בלוחות, יש את העיגולים האלה של המם וסמך, נראה אותך עושה את זה. אז בשביל זה הגמרא לא מנתה את זה בכלל. ככה נראה רבותיי, ולכן ככה נראה לי גם המסקנה. הקרוב קרוב אליי שבמי איפה יצא העיגולים האלה מלמעלה, ככה נראה לי מבית היוצר של האומנים. האומנים במרוצת הדורות כדי לייפות את הלוחות הוסיפו גימור יפה. תשמע, זה גימור יפה. למה? זה משעמם לוחות מרובעות. פה יש לוחות? אתה רואה? עשו מה שרוצים. הלוחות, כשאתה עושה אותם עגולות, יש גימור יותר יפה. באמת, הם היו מרובעות, רצו לגמור את זה יותר יפה. עכשיו אני שואל אתכם, תעשו מרובע. מצבה מרובעת, או תעשו פה מרובעות בלי לכתוב א' ב' ג' ובלי לחלק את זה לשתיים. אתה לא רואה כלום. אתה רואה פלטה מרובעת. אבל כשאתה עושה שתי לוחות עם עיגול מלמעלה, אפילו לא כותב כלום, אפילו לא מחלק לשתיים, כל אחד יודע שמדובר פה על לוחות הברית. אבל באמת אתה צריך לדעת, לאמיתה של תורה, לא מוזכר העיגולים האלה בשום מקום. וחקרתי ופתחתי ופתחתי ואין עיגולים. הכל מרובעים. אז אולי כדי לייפות את הלוחות, ככה מבחינה ויזואלית זה נראה הרבה יותר יפה. כשהצייר צייר לי את השער למרכבות פרעה, ביקשתי ממנו שיעשה לוחות מרובעות. מי ששם לב בציור, הלוחות מרובעות, כי ככה זה היה אמיתי, לוחות מרובעות. למה עשו את העגולים לייפות? אולי זה דומה לקשתות, לבנייה הירושלמית, שאתה מוצא קשתות בכל מקום. אז אני יודע שאפשר לדחות את זה, כי קשת הייתה, היו בונים בקשתות כדי לחזק את המבנה. אבל הרבה פעמים לא מחזקים מבנים, בפרט בבנייה המודרנית, לא צריך לחזק מבנים וכולם עושים קשתות. למה? יותר ירושלמי, יותר יפה, יותר מעניין, מגרד את הדמיון. עיגול יותר יפה ממרובע פשוט. ולכן נראה לי שזמיקן יצא העיגולים האלה, וככה זה צריך להניח את החקירה בצורה כזאת. שוט באר אליהו סימן צדיד כבב, כתב השערה מעניינת, מאיפה יצאו העיגולים. מצאתי אצל אחינו עדות המזרח, באחד מבתי הכנסת שלהם יוצא טוניסיה, שעל חצי העיגולים של השתי לוחות מתנסה באמצע עוד חצי עיגול. ומזה הבנתי שהיו זמנים שעל שתי הלוחות הניחו שלושה כתרים, כתר מלכות, כתר כהונה, כתר תורה, ולפי זה חצי העיגול למטרות ולא חלק בלתי נפרד מהלוחות. זאת אומרת, הוא ראה שתי לוחות, טוב, הוא ראה פה עיגול, הוא ראה פה עיגול, והוא ראה עוד עיגול באמצע.
ואז הוא אמר, תשמע, מפה אתה צריך להבין שבמקור הלוחות מרובעים. מאיפה העיגולים? עשו כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות, וממילא אחר כך השתרבבה טעות והשאירו את שתי העיגולים האלה, כאילו זה חלק מה, חלק מה, מהלוחות. אבל באמת היו, היו שם כתרים. הבנתם? שכנע? בכלל לא. בכלל לא. מה, כל העולם טעה בגלל איזה בית כנסת בתוניס? קאמן! עם כל חכמי תוניסיה, כן, אפר אני לרגליים של כולם, אבל מפה יצאה, מפה יצאה הטעות של כל העולם, ועוד הוא לא כותב שככה אמרו לו, מזה הבנתי, ואולי הבנת לא נכון, לא יודע, דחוק ביותר, דחוק ביותר. לא יודע, זה לא משכנע. אחר כך מצאתי און לי בדברי הרב משה שטרנבוך. מה הוא כתב? התשובות והנגות. קרח בית סימן תף כופלה מדהי. קל לזכור את זה, תקלה. שלא יצא תקלה. תדעו בדיוק מה הצורה של הלוחות. נתפשט המנהג מאוד לעשות לוחות מעוגלים, וקשה להוכיח שזה מצד הנוצרים, כי לא קשור נצרות לעיגולים. זה כל כך פשוט, זה סברה כל כך פשוטה. ואולי עשו כי מצאו כך יופי תפי. אהה! מצאו יופי תפי בעיגולים, זה כל כך הגיוני. ועל כן, אף שאין לעשות לך תחילה עיגול, לא הייתי מרעיש להרער על זה. עשו עיגול, אחרי השיעור לא נבקש מהנהלת בית כנסת היזדים להוריד את הלוחות האלה ולהחליף אותם. תשאירו, אבל אתה, אם אתה בא לשאול לך תחילה, מרובע. אך לך תחילה נראה פשוט שראוי לרבע, שיהיה דומה יותר לצורת הלוחות האמיתיות. מכאן רבותיי, תשובה יוצאת לאיזה חכם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מכאן תשובה לאיזה חכם כאן בירושלים, יש לו תוכנית ברדיו גם, ויש לו גם שיעורים, כאן קרוב אליך הדבר מאוד, ששאלו אותו פעם על הצורה של הלוחות, והוא נכנס להיסטריה. מה? אלה שעושים אותם מרובעים לא מבינים מימינם ומשמאלם? האם מובא בזוהר שהם כמו שתי טיפות נפלאות שירדו מהעליונים? וממילא הם צריכים להיות עגולים, ועשה את כולם לא מבינים מימינם ומשמאלם, אותו אחד. בסדר? עשה רעש, טררם, כולם סתומים, והוא החכם, ואף אחד לא יודע. טוב, מה תעשה עם כל הראשונים האלה שדיברתי עליהם? גמרא, זוהר, מפרשים, ראשונים, כלום. צרח על כולם. בדרך כלל רבותיי דברי חכמים בנחת נשמעים. אתה יודע את התשובה, תגיד את התשובה, אתה לא יודע, תגיד צריך לעיין. מה, כל השאלות ששואלים אותי אני יודע? רוב השאלות ששואלים אותי אני אומר, אני לא יודע, צריך לעיין. או אני שולח לרבנים ספצים. יש רב ספץ במילה. מה, שואלים אותי שאלות במילה, אני מבין ברית מילה, מה אני מועל? אני למדתי את כל הלכות מילה ישר והפוך, וגם אם למדתי. מה, יש דברים בסטאג' שאתה לומד, שאתה לא מוצא אותם, המציאות עולה על כל דמיון. שואלים אותי בקשרות, אני שולח לרב הזה, שואלים אותי בזה. שואלים גיהינם, שולחים אליי. אתה מבין? כל רב, כל רב, מישהו אמר לי, אתה רב של גיהינם. אז רבותיי, כל רב והספציאליסט שלו. מה, אתה עושה סטאז', כואב לך השיניים, אתה לא הולך קרדיאולוג. כל רב יש לו את המומחיות שלו. ומי שמחזיק מעצמו קולבוניק, שיודע הכל, יצא מתחת הידיים שלו טעויות מחפירות, טעויות מחפירות מזעזעות, אתה שומע תוכניות ברדיו, אתה מזדעזע, אתה אומר איך הם, איך הם מתאים את כולם. אז מה היה? אז מה היה? אז הוא אמר, בזוהר שתי טיפות נפלאות. טוב, אז בוא נפתח את הזוהר, נחפש את הזוהר הזה עם השתי טיפות נפלאות. בסדר? אז פתחתי את הזוהר עוד הפעם, והזכרתי לכם כבר את הזוהר עוד לפני שראינו אותו. זוהר יתרו דף פי דלד עמוד ב'. אני קורא, אילין טרין לוחין עד דלא ידבר העלמא אבו. אותם השתי לוחות נבראו עוד לפני שנברא העולם. זה חולק על המשנה באבות, כי המשנה באבות אומרת מתי נבראו הלוחות? בין השמשות של שבת בראשית. ומה אומר הזוהר? מתי נבראו הלוחות? לפני שנברא העולם. אז הנה מחלוקת. והסתלקו מערב שבת, אז הזוהר מבאר שהם רק התגלו בערב שבת, אבל הם נבראו עוד לפני. ואב אדלון קודשא בריחו עובדוי אבו, זה מעשה ידיו, להתפאר. ממה התעבידו? ממה נעשו הלוחות? תנה, מהאו תלה אילאה דנגיד מעתיקה קדישה, מאותו תל עליון, שזה מוחסתי מה דאריך, מהתל העליון של המוחסתי מה דאריך, ירד שתי טיפות.
וכד נגיד והתמשך לחקל דתפוחים קדישים, וירד למטה ממוחה הסתימאה דעריך למטה למטה עד למלכות, ונטל קודש הבריך וטרין כיפורי מיני הוא. מה זה כיפורי בארמית? טיפות. טיפות. נטל קודש הבריך וטרין כיפורי מיני הוא. לקח הקדוש ברוך הוא שתי טיפות מאותו טל שירד ממוחה סתימאה דעריך, שלמעשה זה שפע רוחני. והתגלידו. מה זה התגלידו? נקרשו. מכאן יצאה המילה גלידה. גלידה זה בכלל לא לשון בעברית. גלידה זה לשון ארמית. אין כזה מילה גלידה בעברית. אין דבר כזה. מקפה קוראים לזה, מקפה. אבל בארמית גלידה, והם לקחו את זה מפה. והתגלידו. והתעבידו טרין אבנים יקרים. ונעשו משתי השטיפות האלה שתי אבנים יקרות. נשב באו קודשה בריחו. קצת אפקטים. נשב באו קודשה בריחו והתפשיטו לטרן לוחין ונתפשטו לשתי לוחות. הדאו נכתיב מעשה אלוהים אמה. עד כאן הזוהר? נייס. נייס. בפשטות מה יש להגיד? כמו שהחכם ההוא הבין. שתי הטיפות עגולות, אז גם הלוחות עגולים. ככה זה בפשט, ככה הוא הבין גם אותו חכם. אני אומר יותר מזה. יותר מזה. איך יצא לך? מרובה ועיגול. צריך להיות טיפה של צורת טיפות. זה, אם אתה לומד לי פשט זוהר, אז בוא נלמד פשט זוהר. הלוחות אמורים להיות שתי צורות של טיפות. וחוץ מזה, גם לשיטתך שאתה אומר שהלוחות הן עגולות מלמעלה, מישהו ראה פעם טיפות עגולות מלמעלה? אני לא ראיתי. אני צריך לספר לכם איך מציירים טיפה גן צילה? בואו תראו, ככה. חד וזה מתעגל, אז נמצא שהעיגול הוא מלמטה. איך הפך להיות העיגול מלמעלה? אז כבר יש לך כמה קושיות עליו. או שתגיד שהלוחות בכלל צורת טיפה, אז בצורת טיפה, זה הלוחות. ככה צריך. מישהו ראה איזה סרט שהם עשו את זה? לא ראינו. מישהו דיבר על זה במפרשים שהלוחות היו צורת טיפה? לא ראינו. וגם אם תגיד צורת טיפה, אז איך יצא העיגול מלמטה ולא מלמעלה? הבנתם את הקושיות עליו? קושיות עצומות. טוב, אז פתחתי זוהר רחמה. בוא. לפני שאני צועק, אני עושה עבודות מחקרים, רבותיי. אני לא בא וצועק ועושה טררם בדרמה. אם אתה לא יודע את ההלכה כמו אחותך אסורה לך, אל תגיד, עדיף תשתוק. ואם אתה יודע, אז תגיד. וגם שאתה אומר, לא צריך לבוא עם דרמה וטרגדיה ולעשות את כולם מטומטמים. אבל בוא תקשיבו מה כותב זוהר רחמה. מי כתב את הספר זוהר רחמה? אז הרמ"ק עליו השלום כתב ספר נקרא אור החמה, רבנו משה קורדוברו, אנציקלופדיה על הזוהר, משהו מדהים, ספר קשה ההבנה ביותר, שלא תחשבו שתקנים את הספר אור החמה ותיהנו, זה עבודת פרך, אם אתה פותח אותו, שובר את השיניים, נסה להבין סגנון קשה, מה, בקיצור צריך נגר ובר נגר להבין את האור יקר של הרמ"ק. אחרי שהרמ"ק נפטר, היה לו אחד התלמידים שלו, קראו לו רבי אברהם גלנטי. הוא אמר, הרבי שלי עשה אור יקר, אני גם כותב ביור על הזוהר, אבל אני אקרא לביור שלי ירח יקר. למה? כי רבי משה קורדוברו, פני משה כפני חמה. אז ממילא התלמיד הוא כפני לבנה. לבנה זה ירח, אז הוא קרא אור יקר, אז אני קורא ירח יקר. אז הוא קרא לספר ירח יקר. בא רבי אברהם אזולאי, סב סבו של הגאון חידה שבע דורות לפניו, ועשה קיצור של ירח יקר. וקרא לקיצור הזה, זוהר חמה. כי מאיפה האור של הלבנה מגיע? מהחמה. אז ממילא החמה היא העיקר. אז הוא קרא לזה זוהר חמה, שברירים של החמה. מה הוא כותב על הזוהר יתרו פי ד'? בוא נקרא לשון בלשון. תחילה יצאו הלוחות במציאות אבנים שאינן מרובעות, ואחר כך על ידי שנשב בהם הקדוש ברוך הוא, נחלקו לשני לוחות ונעשו מרובעים. אהה, מרובעים, ולא בדיוק עיגולים כמו שהוא רצה לומר. אז פתחתי עוד מפרשים, נו, בכל זאת צריך למצוא איזה בית אב לדבריו. דמשק אליעזר עליו השלום, הרב אליעזר מקרמנה, הוא כותב בזה הלשון, והתפשטו לטרינלוחין שהתפשטו מתבנית עגולים שהיה להם בתחילה לתבנית מרובעים. אז עוד הפעם קשה. נו, אז מה נעשה? צריך למצוא איזה מישהו, משהו להתעלות עליו ולהגיד שהוא אמר ככה.
אז פתחתי את כל המפרשים שיש לי, וברוך השם, הזוהר זה ספר שלא ממש מעל שולחני, לא מימות החמה ולא מימות הגשמים, והשקעתי עליו, אני חושב, יותר מכל ספרי חזל, על הזוהר. וישבתי, ואני תמיד מתענג מרבנו, רבנו שמעון בר יוחאי, וחבריה דילה. אז יש לי הרבה מפרשים על הזוהר בבית, ויש ספר נקרא אור החמה. ואור החמה כותב בזה הלשון. טרין כיפורים מלשון דק ככפור, והם כאם גרגירים דקים, וכן טיפי הטל כשנקרשים דומים אליהם, והיינו איגלי טל, והתאבדו טרין אבנין יקרין, קצתם עגולים וקצתן מרובעים. מה הוא אמר? קצתם עגולים וקצתן מרובעים, וזה המקור היחיד. מכל המקורות שפתחנו ומצאנו וחיפשנו וחרשנו, שתי וערב, שבכלל מזכיר עיגול בלוחות. קצתם עגולים וקצתם מרובעים. אבל אני חייב להגיד, מה זה קצתם עגולים וקצתם מרובעים? אתה מבין לפי ההבנה שלך עד עכשיו. מה ההבנה שלך? קצתם עגולים מלמעלה, קצתם מרובעים מלמטה. למה הוא לא כתב את זה? שהיה כותב עגולים מלמעלה ומרובעים מלמטה, הוא לא כתב. הוא הכתב קצתם עגולים, קצתן מרובעים. אולי אני אפרש לך שמשהו מתכוון קצתם עגולים, זה לא היה עיגול סימטרי מלמעלה. זה היה עיגול מרובע קצת. חצי עיגול כזה, חצי מרובע, קצתם עגולים, קצתן מרובעים. אתה לא יודע לפרש את זה. שיכתוב מפורש. מה? וחוץ מזה, בוא נגיד, הנה, עגולים. רוצה עגולים? הנה, עגולים. הבאת הראיה. שבכלל אתה לא מבין אותה. לא, כאילו הוא לא כתב מפורש. כי אם הכוונה שלו עגולים מלמעלה, מרובעים מלמטה, הוא היה צריך לכתוב את זה. והוא לא כתב את זה. אבל נגיד, אתה רוצה להגיד ככה? נגיד. איך תעזוב עדה שלמה? של כל מפרשי הזוהר, של כל הראשונים, של הגמרא, של הזוהר בשתי מקורות שהזכרנו, שמהכל משמע שהלוחות היו מרובעים, ותלך תתפוס לי אחד, וגם אם תרצה להגיד, אתה לא מבין בכלל מה הוא כתב, מה זה קצתן, קצתן, אבל גם אם תרצה להגיד, את כולם תעשה מטומטמים? בגלל איזה דיוק שמצאת מהזוהר, אחרי שהמפרשים כתבו מפורש שהם נהיו מרובעים אחר כך, ככה לומדים. אז הלוחות לא מעניין אותי, בסדר, זה זניח, אבל יש דברים כל כך מהותיים שפשוט ההטעיה היא כל כך עמוקה, שיוצרת קרע כל כך גדול בין ישראל לאביהם שבשמיים, שעל זה חזל אומרים, רבים חללים מפילה, דף כף בית מסכת סוטה. ולכן אני לא אומר את זה לעשות לכם דרמה, אני לא בא להראות את עצמי חכם. מי שמכיר אותי קצת טוב בשיעורים שלנו, אני לא מחפש במה. אבל מה שאני אומר זה צריך להיזהר, צריך להיזהר ממי אתה לוקח הלכות, ממי אתה לוקח השקפה, ממי אתה לוקח עצות. לקראת סיום רבותיי, החלק הראשון, מצאתי בספר שיח יהודה פרשת כי תישא, שכתב ליישב את השמועות. טוב, אז איך הוא מיישב את השמועות? הוא אומר, לוחות ראשונות היו מעשי ידיו של הקדוש ברוך הוא, נכון? הלוחות ראשונות הוא עשה אותם. וכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא עגולים. וממילא לוחות ראשונות באמת היו עיגולים. ולוחות שניות מי עשה אותם? משה, שהוא בעל קצוות, זה בן אדם שיש לו קצוות, אז ממילא הוא עשה אותם מרובעים, כמו שמוכח בבבא בתרא בדף י' ד'. וכדי ליישב, אז הוא אומר, הלוחות הראשונים לא רק עגולים מלמעלה, עגולים מלמטה גם, עיגול, עיגול, גלגל, עיגול. והלוחות שמוסר רבנו עשה, מרובע, לגמרי מרובע. וכדי לייחד ולהגיד כמה אנחנו אוהבים את שתי הלוחות ואת שתיהם אנחנו רוצים, לקחו קצת מזה ולקחו קצת מזה, וכיוון שהקדוש ברוך הוא למעלה ומשה רבנו למטה, שמו את העיגול למעלה ואת החלק של משה למטה, המרובע, ומכאן יצא החצי עיגול הזה מלמעלה, כיוון שרצו לנו לחבר את שתי הלוחות הראשונים והשניים. הבנתם? משכנע? לא! לא, כי זה פרפרת. אתה צריך לדעת מתי זה. זה מתוקים, נו, חסידות, פרפרת. אבל זה לא אמיתה של תורה. אין חזל כזה, זה המצאה שלו. המצאה יפה, חידוש יפה, אבל האמיתה של תורה, מכל המקורות, מכל הראשונים, ממפרשי הזוהר ומהזוהר גופה, משמע שהלוחות היו מרובעים ולא עגולים. עד כאן ברור? כן.
אז זו המסקנה שלנו, לוחות מרובעים, ואם כבר עשו לוחות עגולים, לא לעשות מלחמות על זה, להשאיר אותם, אבל לפי זה יש הרבה מקומות שאתם תראו את הלוחות מעוגלות, היום אתם יודעים כבר, אחרי השיעור הזה, שזה טעות, והיה צריך לרבע, אבל אם ישירו, אז הלך להם לישראל, אני לא אומר יש להם על מה שיסמוכו, כי אף אחד לא כתב את זה. היה אחד, זה היה אור החמה, וגם הלשון שלא עמומה, מקצת עגולים, מקצת מרובעים, חוץ ממנו אין, מקורות. אז רבותיי, מי שימצא מקורות אחרי החיפוש שאני עשיתי, אז אני אשמח לשמוע אם יש לכם עוד מקורות לזה שהלוחות עיגולים, נשמח. וגם נביא את זה לטובת אותו חכם שצעק, אז נביא את זה כדי להראות שאולי נעלם מעינינו. אבל באמת ישבתי על הסוגיה הזאת שתי וערב, וגם שאלתי בבית המדרש, שאלתי חכמים, גם פשטנים וגם מקובלים, וכולם הסכימו עם התשובה שכתבתי, אז ממילא הלוחות מרובעים. זה הלך התחילה. עכשיו, התקשרתי, באתי להתקשר, עמדתי להתקשר, לבית כנסת בברוקלין, בו פתחנו, להגיד להם, תשמעו, כן, צריך לעשות את הלוחות, להגיד לאומן, לעשות אותם מרובעים. עכשיו, איזה מרובעים אני אבקש? מרובע, מרובע, שישה על שישה בעובי שלושה, או מלבני. מה אתם אומרים? מה נבקש מהאומן? מה היה באמת? מרובע. אז מה נעשה? מלבני. מלבני. למה מלבני? כדי לא לעשות אותו דבר כמו בבית המקדש. נכון? אי אבל כבר אמרתי שזה לא מופיע בכלל ברשימה. להרחיק. כדי להרחיק. אבל אם הוא יעשה מרובעים ממש, זה עדיין לא דומה בדיוק ללוחות, ואני גם לא מאמין שבדיוק יהיה לו שישה על שישה, וילקח עם דודלי לפי הסנטימטר של הגרח נאה, ואם הוא ילך לפי הגרח נאה, מה הוא יעשה עם שיעור החזון איש? אז מה הוא יעשה לשתי לוחות? תורה שבכתב, תורה שבעל פה, לוחות לפי הגרח נאה ולפי החזון איש, גם זה לא יסתדר לך לעשות שתי לוחות שלא יגידו שתי רשויות, לכן מה שהוא לא יעשה, גם אם הוא יחליט לעשות את הלוחות לפי הגרח נאה או לפי החזון איש, או אולי יעשה משמש, ייקח את הרוחב של החזון איש עם האורך של הגרח נאה, לא יודע. אבל מה שמעניין, שמה שהוא לא יעשה, יש לו על מה לסמוך, העיגולים מלמעלה, כל הפוסקים כתבו שזה בדיעבד, ולכתחילה אם באים לאורות עושים מרובעים. ברור? אובי לא, אני לא יודע, לא עושים אובי, לא מסתכלים על הדבר הזה, בכלל לא. כן, כן, עושים שיש או שעושים עץ ועושים את זה, עושים את זה דק, לא צריך לעשות זה. אה? כן, מבין בסמך. גם תמם וסמך הוא לא יכול לעשות. יש כאלה שכתבו שאסור בשום פנים באופן לכתוב פסוקים על הלוחות הברית. אולי זה הסוגיה שאנחנו רוצים להתעסק בה עכשיו. רבותיי, באתי להתקשר, עמדתי להתקשר, להגיד לו, לעשות אותם מרובעים מלמעלה, כי זה מה שהוא שאל, ולא לענות, לא להעיר את תשומת ליבו שעשה אותם מרובעים ומלבינים. מה שיעשה, יעשה. אני לא מאמין שיעשה אותם מרובעים. בחיים אתה לא רואה את זה. מישהו פה ירים את היד, ראה בית כנסת שעשו לוחות מרובעים לגמרי? ריבועים, ריבועים. ראיתם? זאת אומרת, האורך ורוחב אותו דבר. ראיתם מישהו ראה את זה פעם בעולם, באיזשהו מקום? אני הייתי בכמה מדינות בעולם, כמה ארצות. אין דבר כזה, לא ראיתי. היחיד שראיתי, דפוס אמסטרדם, השלה, תפנון ח' בספר שלו, בהקדמה של לוחות הברית, הוא עשה שתי לוחות הברית מרובעים. חוץ ממנו לא ראיתי בשום מקום אחר. בדרך כלל, למה? כי זה יותר יפה, זה הרבה יותר יפה. כשזה ארוך, אז יש לזה תררם ללוחות, ואם זה עם העיגולים מלמעלה, אז זה ודאי הלוחות, אבל מרובעים לגמרי לא. אז אמרתי מה שהם יעשו, יעשו, ואני אגיד לו שרק יעשו אותם מרובעים מלמעלה, ואם הוא יראה, ואני מאמין שהם יעשו אותם ארוכים, ובזה יצאנו ידי חובה. ברור? מה? הוא אמר שבדובאי יש מרובעים. בדובאי יש מרובעים. יפה מאוד. יפה מאוד. אז תקנה לנו כרטיס, נבוא לשם ונראה את זה. או שתצלם. גם את האיש ימה, סנטה קלאוס בתוך האקווריום אתה ראית שם. לא, תגיד את האמת, ראית את הסנטה קלאוס באקווריום. בטח, חשב שזה בת הים הקטנה. טוב, רבותיי, אז ככה רציתי להתקשר להגיד להם, אבל פתאום לפני שרמתי את הטלפון, אמרתי, רגע, אולי עדיף בכלל שלא יהיה לוחות הברית בבית כנסת. למה צריך את זה? למה לא? למה לא? אני חושב שזה סממן יהודי מובהק. זה
מזכיר לנו מעמד הר סיני, שזה אחד מעשרה דברים שאדם צריך לזכור בכל יום. יש לזה יידישקייט, יש לזה כיסופים לקדוש ברוך הוא. מה, איזה בעיה יכולה להיות בזה אם נעשה את הלוחות הברית בבית כנסת? מה הבעיה? אז אמרתי, אולי יש איזה בעיה? אפשר לחפש בעיות. מה הבעיה? גמרון דף י' ב', גמרא ברכות י' ב' עמוד א', תניא, בבית המקדש היו קוראים עשרת הדיברות, שמע, והיה עם שמוע, ויאמר אמת ויציב. אז בבית המקדש, כל יום בתפילה, חוץ מקריאת שמע, היו מכניסים בקריאת שמע גם לקרוא את עשרת הדיברות. הגמרא לא מזכירה אם זה עשרת הדיברות של יתרו, של בית חנן, אבל עשרת הדיברות היו קוראים. תניא, אמר רבי יהודה, אמר שמואל, אף בגבולין, היינו מחוץ למקדש, ביקשו לקרוא את עשרת הדיברות בתוך קריאת שמע. אלא שכבר ביטלו את זה. בהתחלה קראו וביטלו את זה. למה ביטלו? מה הגמרא אומרת? תערומת המינים. מה זה תערומת המינים? רש"י. תערומת המינים, שלא יאמרו לעמי הארץ, אין שאר התורה אמת. ויביאו ראיה. אתה רוצה לראות איך שאר התורה היא לא אמת? רק זה תורה מן השמיים? שאתם קוראים רק את מה ששמעו מפיו בסיני. ברור? אז ממילא, אתה מדגיש, כשאתה מדגיש את, את עשרת הדיברות, לכאורה יש לזה פתחון פה למינים. שהמינים, לא שאנחנו מפחדים שהמינים יגידו את זה, הם כבר אין להם חלק לעולם הבא. שהם לא יגידו לעמי הארץ. על מי אתה יכול לעבוד לעשות רושם? על מי שהוא לא תלמיד חכם, על מי שהוא אחד שיבלע פטי מאמין לכל דבר. יגיד לעמי הארץ, כמו שהזוהר כותב זוהר חדש על הנחש, הוא לא הלך על אדם הראשון, הוא הלך על חווה, למה? כי נשים דעתן קלה, והוא ידע שהיא תפיל את בעלה. עליו אני לא יכול, אבל אני יכול עליה. אני אפיל אותה, היא כבר תפיל את בעלה. אותו דבר, על התלמידי חכמים המינים לא יכולים, אבל הם יכולים ללכת על עמי הארץ שיפלו עמי הארץ. זה הטעם. לכן, אתה רואה מכאן שלא נכון להדגיש את עשרת הדיברות, כי אם אתה מדגיש את עשרת הדיברות, יש כאן פתחון פה למינים לומר שרק זו תורה מן השמיים. נכון? למה רש"י כותב שיביאו ראיה שהם קוראים אלה מה שאמר הקדוש ברוך הוא ושמעו מפיו בסיני. דרך אגב, מאמר ממוסגר מאוד שהציק לי והעלה לי צלצולים כשאני למדתי את זה. מה משמע מרש"י? מה שמעו בהר סיני? כמה דיברות? כמה דיברות? אני קורא את רש"י עוד פעם, תתווכחו עם זה. ויביאו ראיה שהרי יאמרו, אין אתם קוראים אלא מה שאמר הקדוש ברוך הוא ושמעו מפיו בסיני. מה שמע מרש"י? כמה דיברות אמר השם בסיני? אני קורא עוד הפעם, שלא יאמרו לעמי הארץ, אין שאר התורה אמת. ויביאו ראיה שהרי אין אתם קוראים אלא מה שאמר הקדוש ברוך הוא ושמעו מפיו בסיני. הוא הזכיר פה שתיים? מה הוא הזכיר? רבו ישי. נצריך מיאמי. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב. ברכות י"ב עמוד א', תניא וקוראים במקדש עשרת הדיברות ושמע והיה עם שמוע וכו'. עשרת הדיברות, רש"י, למה ביטלו את זה שלא יקראו את עשרת הדיברות? מפני שלא יאמרו לעמי הארץ אין שאר התורה אמת ויביאו ראיה שהרי אין קוראים אלא מה שאמר הקדוש ברוך הוא ושמעו מפיו בסיני. מה קוראים? עשרת הדיברות. משמע מרש"י לעדיה שכל עשרת הדיברות שמעו בסיני. ככה יוצא, ככה יוצא. מה יאמרו הגויים? מה יאמרו הגויים? האמינים? אתם יודעים מה אתם קוראים? אתם קוראים את עשרת הדיברות כי רק את זה שמעתם בסיני. רק זה אמר הקדוש ברוך הוא, רק זה תורה מן השמיים. משמע מרש"י, כל עשרת הדיברות שמעו בסיני. וזה הפך הגמרא, אתם רואים שהתבלבלתם. זה הפך הגמרא פעמיים בש"ס, הוריות ח' מכות כ' ד'. הגמרא אומרת אנוכי ולא יהיה לכם מפי, ולא יהיה לך מפי הגבורה שמעום. אז משמע רק שתי דיברות שמעו, אז מה רש"י כותב עשרה? הבנתם? קושייה? קושייה. ולכן אני סובר שרש"י סובר כמו הרמב"ן. הרמב"ן כותב בפירוש, בפרשת יתרו אני קורא. בוודאי שכל עשרת הדיברות שמעו כל ישראל מפי השם. אבל שתי הדיברות הראשונות היו שומעים ומבינים. מכאן ואילך היו שומעים עברות ולא הבינו. והצטרך משה לבוא ולהסביר להם.
ולכן אתה רואה שכל עשרת הדיברות שמעו בסיני. ומה שאמר הקדוש ברוך הוא, מה שאומר רשי, ששמעו את כל עשרת הדיברות, שמיעה בלי הבנה. טוב, מה מועיל שמיעה בלי הבנה? כנראה לזיקוך החומר, לזיקוך הזו, המת הנחש, קוף מבב מסכת שבת. או שצריך לתרץ את זה, כמו השלה. השלה כותב מסכת שבועות, עוד קוף צדיק וב, כותב השלה, דיברות ראשונות בפרשת יתרו, שמעו את כל עשרת הדיברות. ומה שאומרת הגמרא ששמעו שתיים, זה דיברות שניות. אז ממילא מה שכתב רשי, זה על דיברות ראשונות. קלאסי, יפה, אמייזין. להלכה נשאל הרשב"א. רשב"א רבותיי, רבי שלמה בן אדרת, תלמיד רבנו יונה, נולד בברצלונה, ברצלונה, שהיא כמובן הייתה עיר ואם בישראל יותר מכל אירופה. מכל אירופה יצאו גדולי עולם מברצלונה. ולמה? כי היה שם מרכז מסחרי בינלאומי, חיה הקהילה של היהודים פרחו שם, הגיעו לסיר רוחני, גשמי, תרבותי, מה? הכל היה להם שם ברצלונה. ולכן היא הוציאה את גדולי עולם ממנה, רוב הראשונים יצאו מברצלונה. הרמב"ן, הרשב"א, הרואו, הר"ן, הריב"ש, כולם באו לברצלונה, הגיעו מברצלונה. והרשב"א כמובן היה משם, ותשובות הרשב"א, כיף ללמוד את הרשב"א, כיף. כל פעם שמישהו שולח לרשב"א אני חגיגה, יום חג. למה אני שמח ברשב"א? קל להבין אותו. הוא לא מהראשונים שאתה צריך נגר ובן נגר, אתה מבין, הוא כותב מפורש, הוא כותב יפה. חלק א' סימן קוף פי ד', חלק ג' סימן רש פי ט'. מה הוא לומר עשרת הדיברות בבית הכנסת? אסור מפני תערומת המינים. הביא את הגמרא הזאת להלכה, ואת זה מעתיק הרמ"א בסימן א', אור החיים, סעיף A. נמצא שאסור להדגיש את עשרת הדיברות. דומה לזה אתה מוצא בשו"ת הרמב״ם, שהוא מפורסם שלא צריך להציג אותו. והרמב״ם בסימן מ"ו בשו"ת שלו, הוא כותב, האם ראוי לעמוד בעשרת הדיברות? כי אתה תדגיש את עשרת הדיברות יותר, וזה בדיוק כמו תערומת המינים, שלא יאמרו שהתורה הזאת לבד מן השמיים, כותב הרמב״ם. בכל מקום אשר מנהגם לעמוד, ראוי למנוע אותה מזה. בהיות שמגיעה מזה הפסד לאמונה, שיבואו לחשוב שהתורה הזאת יש לה יתרון על התורה הזאת, וראוי לסתום כל הפתחים המביאים לאמונה הרעה הזאת. אז האחרונים ניסו בכוח ליישב את מנהג אשכנז שכן נהגו לעמוד בעשרת הדיברות ואמרו יעמדו בתחילת העלייה או יעמדו מתחילת הפרשה והציץ אליעזר חגג על זה בחלק י' סימן א' ורב שמעון פולק אותו דבר בשם שמעון סימן ד' ואני לא נכנס לזה אבל מה שאתה רואה מכאן שלא מדגישים את עשרת הדיברות כמו שאתה לא מדגיש אותם בקריאה בבוקר כל בוקר ואתה לא מדגיש אותם בעמידה שלהם בחג השבועות או ביתרו או בבית חנן אתה לא עומד אז אולי גם בדידן אתה לא יכול לעשות עשרת הדיברות, כי אתה מדגיש אותם. וזה פתחון פה למינים שיגידו שאין תורה הזאת מן השמיים. דומה לזה בקיצור השאלה דף נון גימל, מזהיר את המוכרים עליות לתורה, שכשעושים את המחירה לא יגידו עשרת הדיברות. והם עושים את זה. וכולם, גם בתי כנסת קרובים, אני לא אפתח שמות, הגבאים מוכרים, אחרי שאסור לעשות את זה, והרב עובדיה צעק על זה, חלק ב' יורד דעה, סימן ט' ז' יביע עומר, וכתב שבעשרת הדיברות יותר גרוע להגיד, מלא, הוא עושה לך, ויתן לך מטל השמיים, יוסף, הם עמות המוכרים, הם לא יודעים איזה מעלה גדולה יש לעלות לשביעי של וישלח, ושם אשתו מטבל, בת מטרד, בת מיזה, כל הזה, וימלוך תחת, וימלוך וימות, וימלוך וימלוך. כל זה זה רמז לכל ה, כל ה, כל הסר, כל הספרים של הקבלה, הכל יושב על הפסוקים האלה שם. עם ה, לפני מלוך מלך, אלה המלכים אשר מלכו לפני מלוך מלך לבני ישראל. כל העולם כולו זה מהפסוקים האלה. כל העולם. המלאכים, עולם האצילות, הבריאה, הכל זה משם, מהפסוקים האלה. אז מזל שזה שביעי זניח, מי בכלל חושב על אשתו מטבעל ובת מטרד, בת מי זהב. לא חושבים. אבל כל הזה, הדבר הזה צריך מאוד להיזהר, לא להעיר. ואם אתה מעיר, עשרת הדיברות. אז זה עוד יותר פותח למינים. שיגידו לה, אתה רואה, הוא מראים את המחיר, בגלל שזה תורה אמיתית והשאר לא. אז רבותיי, יש לנו כבר ג' דוגמאות קלאסיות שאסור להדגיש את עשרת הדיברות. מהרשב"א, לא קוראים אותם כל בוקר כדי לא להדגיש אותם. מהרמב״ם לא עומדים בקריאה שלהם. מהשלה לא מדגישים במחירה שלהם. אז אולי גם בדידן. אם אתה תגלף דמויות של עשרת הדיברות לוחות בבית הכנסת, אתה מדגיש אותם. ויהיה פתחון למינים. הופתעתי לגלות את השור, את הטור. טור, סימן א', אין הרבה הפתעות שם. זה סימן א'. טוב לומר פרשת העקדה ופרשת עשרת הדיברות כל יום. אבל הרשב"א כתב הפך זה, ומהגמרא מוכח הפך זה.
אז איך אתה אומר שטוב להגיד את עשרת הדיברות כל יום? בית יוסף מיד נרגש. והבית יוסף כותב שכל האיסור שאמרה הגמרא והרשב"א זה בציבור, אבל יחיד בבית שלו בטח שיכול לקרוא. ולכן אפשר לקרוא את עשרת הדיברות בבית. אז תשים את הלוחות בבית שלך, את הלוחות של עשרת הדיברות. מה אתה שם אותם בבית כנסת? זה ציבור. מה אני אגיד לכם? רבנו הארי סובר שאסור גם ביחיד לקרוא לבד את עשרת הדיברות בבית שלו. שאר הכוונות, דרושי ברכות השחר. אומר המערכו, הייתי נוהג בכל יום בבוקר, קודם התפילה, פרשת המן ועשרת הדיברות, ומנעני מורי זל, שלא לאומרם. בפרט עשרת הדיברות, הזכיר לי טעמו. למה? שלא קבעו את זה בתפילה מפני תארון את המינים. ומי יערב ליבו לחזק את המינים ולנהוג מה שבטלו רזל בגמרא? והוא מדבר שהמערכו קרא את זה לבד בבית. ובכל זאת השר, לא כמו הבית יוסף, שהתיר לבד בבית. ולכן לא קוראים את זה לפי הקבלה. פשט, בית יוסף מתיר לקרוא את זה בבית, כולם מסכימים, ציבור אסור. זה מה שיצא. מה? מה? אז יש כזה, תירוץ כזה, תכף אני אראה אם אני אגיע לזה, שיש מי שאומר שהיום אין מינים מתהלכים בינינו, אז ממילא יהיה מותר, דחו אותו, דחו את זה. מרן החידה עליו השלום גם כן העיר בזה, ויש בזה פלפול עצום, האם יש או לא, מה אני אגיד לכם, טוב, נקרא מה שנספיק, נספיק. רבי שלמה לוריא עליו השלום, גאון הגאונים, נולד בפולין 1510. הוא יסד ישיבה בלובלין, נחשב לאחד מגדולי הדורות. רוב תלמידי הדור הבא היו, רוב גדולי הדור הבא היו מתלמידיו, חלק בחריפות על הרמה. יש אומרים שהוא דודו של רבנו הארי. רבי שלמה לוריא היה אח של אבא של רבנו הארי, לוריא, זה היה דוד שלו. שוט מהרש"ל סימן צמח ד', הוא כותב ככה, אני נוהג לומר עשרת הדיברות קודם ברוך שאמר. זה לא לבד בבית? זה לא שהוא לא רק לפי הקבלה הוא לא הולך, גם לפי הפשט הוא לא הולך. הוא נוהג לומר עשרת הדיברות קודם ברוך שאמר, ונראה בעיניי, שכל האיסור היה לקבוע אותה בקריאת שמע, אבל להגיד אותה בציבור, בבית כנסת, שלא בקריאת שמע מותר. הבנתם את החידוש שלו? כולם דחו אותו, ופסקו דווקא כמו הרשב"א ולא כמו הרש"ל, שאסור להגיד. אולי צריך לומר שלהגיד אסור. אבל לתלות אותם בבית כנסת, מה יש בזה? לתלות את עשרת הדיברות בבית כנסת? ואולי יהיה מותר, נכון? לתלות. אמירה אסורה, אבל ראינו עוד איסורים שקשורים לעשרת הדיברות, כגון לקום, כגון למכור, כגון כל סגנון של הבלטה, הוא פסול, כדי שלא יהיה פתחון פה למינים. טוב, אז אמרתי בוא נראה מה יצא, מה היו עושים. מה היו עושים בעולם? נהגו לתלות או לא נהגו לתלות? פוק חזים היה מדבר. נוהגים? אז נוהגים. אז איך אומרת הגמרא פסחים סמך וו? אם אינם נביאים, בני נביאים הם, אז אנחנו להם. ואז ראיתי פסקי תשובות, סימן א' אות י' ז', כבר נהגו בכך הרבה קהילות קודש, לא מיכו חכמים, כיוון שאין כותבים את כל נוסח עשרת הדיברות, אלא רק תולים, או רק א' ב' ג', או רק התחלת הזה, אז בוודאי שזה בסדר, כך הוא אומר. ואין לחוש מפני תערום את המינים, כי זה לנוי באלמה. זה מה שהוא כותב, וממילא יהיה מותר, ככה הוא סובר. מעניין שרוח אחרת היה לגאון רבי בצלל שטרן, שוט בצל החוכמה, חלק ג' סימן קופיות ב', הוא כותב להחמיר, לא רק שאסור לתלות לוחות ברית בבית כנסת מפני תערובת המתים, הוא כותב שאם תלו חייב להוריד אותם גם. ככה הוא כותב, והוא מחמיר בזה באופן מחריד, הוא מציין אולי איזה 4-5 פוסקים שכתבו שאסור, ואפילו ספר אחד מהפוסקים האלה אין לי בבית. אז הלכתי לבית המדרש, אין את זה גם בבית מדרש. אז אולי צריך לחפש באוצר החוכמה, לא היה לי אוצר החוכמה, מה אני אעשה? אז לא זכיתי למצוא את זה, אבל מה שכן, צריך לחפש בדיוק את המקורות, אבל הוא מביא שם המקורות של פוסקים שאסרו את זה, כנגד כל הפוסקים שהתירו. הוא חשש שאתה מבליט פסוקים, את הפסוקים האלה אתה לוקח ומבליט אותם, אז יגידו שרק זה תורה מן השמיים. ואני אומר, וכתבתי להעיר עליו, הבאתי את האיגרות משה. רב משה פיינשטיין חלק ד' סימן כף ב', הוא אומר, איך מותר לעמוד בעשרת הדיברות, אשכנזים נהגו לעמוד? איך מותר? אם אתה עומד מתחילת הפרשה, ניכר שאתה מכבד עוד פסוקים, ולא רק את הפסוקים של עשרת הדיברות. אני אומר אותו כנל בדידן. אם תמצא עוד פסוקים בבית כנסת, אז פסוקים על עשרת הדיברות לא הדגשת רק אותם. יש עוד פסוקים בבית כנסת? איזה פסוקים יש בבית כנסת?
אני ראיתי ששמו על אהרון קודש, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. ראיתי רקמה על הפרוכת תור הציבה לנו משה מורשת קהילת יעקב. ראיתי יברכך השם וישמרך, יאיר השם פניו אליך ויחונך. וממילא אם יש עוד פסוקים, אז הפסוקים שעל הלוחות הם לא רק אותם אתה מדגיש. אתה מדגיש עוד פסוקים, בדיוק כמו הרב משה פיינשטיין שהתיר תחילת העלייה לעמוד, כי אתה מכבד עוד פסוקים. הבנתם את האנלוגיה שאני עושה פה? וממילא נראה שיהיה מותר. הרב אלכסנדר שור, איפה הלך רב מרדכי? הרב אלכסנדר שור במסכת ברכות בחור שור כותב שלא, אין היום מינים בינינו. והמינים לא יבואו, ראית המינים יבואו? וגם אם יבואו, יגידו לא, רק זה תורה מן השמיים. שורפים אותו באותו רגע. שורפים אותו, מה התורה מן השמיים? צא מכאן כופר. מי שלא מאמין בתורה באיזה פסוק או באיזה אות, הוא כופר. הכל ניתן למשה מסיני. זה אחד מעשרה זכירות שאתה אומר אותם כל יום. ולכן, למרות שדחו אותו, אבל אפשר לצרף אותו לרב חד מילטה. ומה שהכי מעניין, ואני אוהב את הדרמה הזאת, שהרב בצלאל שטרן עשר, אחיו הרב משה שטרן איתיר. מעניין, שוט באר משה חלק ג' סימן קוף פיי, מנהג זה סודתו בערירי קודש, לקבוע כן למעלה בארון הקודש, להודיע שמשה קיבל תורה מסיני, ממי שהתגלה בסיני, שכן שכינתו וכו'. מעניין, אחיו השר והוא מתיר, והתקיים בהם הפסוק, שני גויים בביתנך, ושניהם גויים ממעייך ייפרדו. זה אומר בקו, זה אומר בקו, ולהלכה, ודאי שיהיה אפשר לעשות לוחות הברית בבית כנסת, לכתחילה לוחות מרובעים, ובלי העיגולים מלמעלה, ואם עשו כבר עיגולים מלמעלה, אז ישאירו את זה, אפשר ריקות זה לכולה על מה, א', ב', ג', ד', יש שעשרו מה שמביא הרב שטרן, בצל החוכמה, להלכה יהיה מותר לשים א', ב', יהיה מותר גם פסוקים, לא רק חציים פסוקים, אף אחד לא שם את כל הפסוקים. כולם שמים אנוכי לא סחור כבד, לא. זה מה שעושים, כולם. אבל גם אם רוצים את כל הפסוקים, כיוון שאנחנו מדגישים עוד פסוקים בבית כנסת, ואפילו לא בבית כנסת הזה, אבל בתי כנסיות אחרים מדגישים עוד פסוקים, ממילא זה לא ניכר שאנחנו מדגישים דווקא את העשרת הדיברות האלה, וזה לא דומה למה שאסרו מפני תערומת המינים. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. אם עד שבוע הבא יבנה המקדש, אז שבוע הבא שיעור כרגיל.